טוב, 6/8/2021, אנחנו בעוד סרטון. תודה שאתם מצטרפים. ככה, מה אנחנו עושים היום בסרטון הזה? נעשה סקירה על התיק שלנו, שסוגר יומיים של עליות חזקות יחסית. ובנוסף, נדבר על המניות שאני רוצה לעשות עליהם סקירה בסרטונים הבאים. ולפני שאני מתחיל, אם אתם לא רשומים, תשקלו להירשם לערוץ. אני מעלה פה כמעט בכל יום תוכן לגבי שוק ההון, מניות, השקעות ועוד. אוקיי, אז אנחנו חוזרים לתיק שלנו, ולפני שאני מתחיל עם התיק, תרשמו לי למטה איך אתם מרגישים עם השוק, איך אתם מרגישים עם הווריאנט דלטה הזה, קונים, מוכרים, תרשמו לי למטה. נחזור לתיק שלנו, שימו לב, אנחנו כרגע אוטוטו מגרדים את ה-350,000 תיק, שימו לב, אנחנו כרגע עם 349,500, רווח פתוח עלה, למי שזוכר, רק לפני שבועיים היינו ב-7%, עכשיו אנחנו 9.4, יש לנו איזו עלייה יפה, ועם 29,800, כמעט 30,000 שקל רווח פתוח. הרווח היומי שלנו, שזה חישוב של מה שקרה בתל אביב ביום חמישי, ומה שקרה בוול סטריט גם ביום חמישי, יש לנו עלייה של 0.7, ו-2,400 שקלים. ושימו לב, זה גם אחרי ההתרסקות של אצי, מדובר על התרסקות של מניה ולא של חברה. אתם צריכים להפריד לפעמים בין המניה לבין החברה, כי לפעמים חברה ממשיכה לעבוד, אנשים ממשיכים לקום בבוקר ולעבוד שם, אבל המניה יורדת ב-10% ולמחרת עולה ב-10% ולמחרת יורדת ב-10%, כן? עדיין האנשים שעובדים באצי ממשיכים לעבוד, כן? ואגב, בשאר כל החברות האלה, אנשים קמים בבוקר והולכים לעבוד. לא ממש משנה להם אם המניה עלתה 5% או התרסקה 20%, זה לא ממש משנה. אוקיי, אחרי שעברנו את כל העניין הזה, אנחנו הולכים לראות מי בין המניות שעלו. שימו לב למה שקורה עם טופ, כבר סוגרת יומיים עם עלייה ו... עולה לנו ביום חמישי האחרון ב-7%, אחרי שעלתה ביום רביעי באיזה 5%. יש לנו את נורווג'ן, שכרגע נראית קצת ספקולטיבית, יורדת עולה, שעולה ב-7% גם אתמול. יש לנו את דורסל, שמתחילה להיראות ירוקה, שימו לב לדורסל פה. שימו לב לדורסל עם 1.5% כבר עלייה, סוף סוף ירוקה. מה עוד? יש לנו את וייקום שטסה לנו 7% סוף סוף, יש לנו את פרארי שעולה ב-3% וכבר הופכת להיות ירוקה, 3.8 רווח בסך הכל. יש לנו את דיסני שעולה 2.6, יש לנו את סלה, פייסבוק בסך הכל יום ירוק יחסית. עכשיו בין הירדות חזק, שימו לב למה שקרה עם אצי שיורדת ב-9% אחרי דוח קצת פחות טוב מהצפוי, אבל עדיין טוב. שימו לב, לפעמים מניות רצות לפני דוח כי יש איזו ציפייה ומתרסקות ברגע שיש אכזבה מהדוח, אוקיי? אבל זה לא אומר שאצי לא חברה טובה. אוקיי, אז קחו את זה בחשבון, ואם אתם רוצים להשקיע באצי, קחו את זה לטווח ארוך, כן? יום אחד זה עולה ב-10% ויום אחד זה יורד ב-10%, זה בסדר. כל האנשים בחברת אצי קמים ביום שני בבוקר לעבודה. יש לנו את Invesco China, CQQQ שיורדת ב-1.28, יש לנו את דימרי שיורדת ב-2.4, יש לנו את צאנו שיורדת ב-1.2, יש לנו את אינרום שיורדת ב-1.5, איסטה, אבל בסך הכל, שימו לב, אני רוצה להיכנס עכשיו קצת לסטטיסטיקות של התיק, ותראו מה קורה, אנחנו אוטוטו, האמת שלא אוטוטו, יש לנו עוד פער לסגור, יש לנו עוד איזה 6,000-7,000 שקל לסגור, כרגע אנחנו, בואו נראה איפה אנחנו עומדים. אני רוצה להיכנס פה לעסקאות סגורות וללכת לפוזיציות סגורות. נראה איפה אנחנו עומדים. אוקיי, אז היינו ב-56,000 שקל רווח, עכשיו אנחנו עם 48, כמעט עם 49, אז יש לנו עוד פער של 7,000 שקל לסגור, ואני מאמין שגם נטפס מעבר לזה. מאמין. בואו נחזור לסטטיסטיקות. אוקיי, אז כמו שאתם רואים על הגרף הזה, בדרך כלל הימים של הדיכאון הם הימים הטובים ביותר לקנות. כן, הימים האלה של הדיכאון.
היה לנו עוד יום פה, עוד יום פה באזור מרץ, היה לנו... בסופו של דבר, התיק שלנו יהיה במקום גבוה יותר. כן, זה יכול להיות שזה ייקח עוד זמן, אבל אנחנו נהיה במקום גבוה יותר בטווח הארוך. עכשיו בואו נסתכל קצת על החודשים. אוקיי, אז כמו שאתם רואים פה, היה לנו את חודש יולי האדום, מרידה של 8,500 שקלים, ואת אוגוסט אנחנו מתחילים עם 1,700 שקלים למעלה. ובאחוזים, בואו נראה. חודש יולי היה עם הפסד של 2.3, וחודש אוגוסט נפתח עם 0.4 למעלה. עכשיו, לגבי הסרטונים הבאים שאני רוצה לעשות, אני רוצה לדבר על מניית זנקול, מניה מעניינת, ומניה מהסוג שאני אוהב, לא איזה מניה סקסית, לא איזה חברת צמיחה, אבל המספרים טובים. דיווידנד, 6%, מכפיל רווח סביר, 14%, בסך הכל נראית כמו מניה מעניינת, השווי שוק כרגע הוא 269, ונעשה על הסרטון בקרוב, אני רוצה קצת להרחיב עליה, זה מסוג החברות שאני אוהב, חברות לא סקסיות, חברות מה שנקרא מתחת לרדאר, או מתחת לשולחן. עוסקת בתחום שהוא לא תחום שהוא עתיד, ולא תחום שהוא שום דבר, מדובר על תחום המזון. זהו, אז זה לגבי הסרטונים הבאים. טוב, אז בואו נעשה סיכום. דיברנו על התיק שלנו, עשינו סקירה על המניות ה... עולות וירדות. לגבי איך אנחנו ממשיכים מפה, אני ממשיך לקנות חברות טובות במחיר סביר. ודיברנו על הסרטון הבא שאני רוצה לעשות, על מניית זנקול. אני אנסה שזה יהיה אפילו היום. עד כאן הסרטון הזה. אם אתם אוהבים את התוכן, כמובן לייק מאוד מאוד יעזור לקדם את התוכן הזה גם לקהל אחר ביוטיוב. יאללה, נדבר.